שלום לכם, היינו לפרק של עופר דוד, ואנחנו בסטרדיו ואלי וחוות הביצים, אנחנו הולכים להמשיך. אני לא ממש זוכר מה עשינו פעם אחרונה, אז זה היה מזמן. סיימתי שתי הפרקים הקודמים ביחד, ואז עבר איזה שבוע משהו כזה מה ששיחקתי. אז אני חייב קצת לזכר. טוב, הדברים האלה גדלים, איזה יופי. בואו נראה, טיירס קריסטל, אני אשים אותו... כמה יש לי? 5. אמרתי, אני אגיע עד 10, את זה אני זוכר. הפרחים פה גדלים, אני צריך עוד מים, צריך מים, נכון? או, סוף סוף נגמרו לי המים משנה שעברה. יאללה, בוא נשקה פה, רוצה שיגדלו לי הפרחים, רוצה שיהיה לי דבש ייחודי. משהו שאני רוצה לעשות, יש לי את הסופר חרב, אני רוצה לעשות זה שיהיה לי... מה יש פה תרנגולות? שמתי אותם פה? נכון, שמתי אותם פה. משהו שאני רוצה לעשות זה שיהיה לי עוד חיות, כאילו. ככה אולי פרות למטה וזה, חוץ מהתרנגולות. יהיה להיות תרנגולת אחד, לא אמור להיות פה בביצים, זה חשוב. אלה החדשות, נכון, שגדלו עכשיו. למעשה, אני מרגיש כאילו יש לי אלצהיימר, אני לא זוכר כלום. כן, יש לי רק 3, כי אני רואה שלא, אחד לא אכלה פה. ברווזים, עכשיו את האוטו פידר, אין לי כוח להאכיל אותם. או, ביצה. ביצה! בוא נאכיל אותם. שיהיה להם כיף, נעשה מזה מיונז, נעשה מזה מלא כסף, כרגיל, שגרה, אתם יודעים. מולדף פה, שלום, מעניינים, מה נשמע? הכל בסדר? מה קורה? אהלן, היי, אהלן. תראו איזה שמיכות. שיפרתי את הדבר הזה שאני כאילו מקבל יותר אהבה על כל ליטוף. אז התרנגולות החדשות, כאילו, אני מניח שאהבה, הלבבות יעלו מהר. שזה פלוס ממש סבבה. טוב, בוא נתן להם אוכל פה. נתן להם אוכל שם, וסיימנו עם התרנגוליאד היומית שלנו. וואו, כמה ביצים. אין לי מספיק מכונות נראה לי כבר. כאילו עכשיו, עוד פעם. נצטרך, אולי אני יכול להכין עוד כבר. מה שאני, נראה לי אין לי עץ אבל. יש לי, כל אחד זה ארץ קריסטל. וואי, נגמר לי אוכל עוד פעם. לא! לא, עוד פעם לא. רק שתולתי את הדשא החדש. טוב, בוא נעיף מפה קצת. בוא נעשה, אני רוצה שיהיה קצת מפוזר ככה. היום זה האיג פסטיבל. טוב, אני אלך עוד מעט. אני רק אשים את המיונז והכל, אני בכל זאת רוצה להרוויח קצת כסף. גם פה הכל. אוקיי. אז בקטע הזה סיימנו. אין לי אוכל, זה בעייתי, אני צריך להתחיל לקנות. אני לא רוצה לקנות אוכל. ממש לא רוצה. בוא נראה כמה יש לנו פה. 7 מ-480, זה כלום. כל בגלל החורף המסריח הזה הרס לי את כל, את כל האוכל שהיה לי. טוב, אני לא יודע איך אני אעשה פה, אין לי מספיק מכונות בשיט. נשארו לי איזה, נראה לי איזה 4 ביצים בערך. בוא נכין, אמרו לי שאלה שווים יותר בתור ביצים מאשר בתור מיונז, אז בוא נשים פה אחד ועוד אחד נמכור, אוקיי? ועשה השוואה. יצאו להיות כאלה, אז אל תדאגו. בינתיים אני אשים אותה מיונז, אם אני רואה שהביצה הזאת שווה יותר ממיונז הכי טוב כאילו שיצא לי, אז אני אדע שעדיף לי למכור אותם רגיל. אוקיי, אז נשארו לי לא 4, 2 ביצים, אבל אחד מהם מכרתי. אז סבבה, אז הם הכי מיונז, אני אלך עכשיו למסיבה הזאת, אני אנסה לנצח בתחרות המסריחה שלהם, ואז נחזור, יהיה לנו מלא מיונז מוכן, וביצה אחת נהיה לי תישאר למחר, כי כשאני חוזר מהמסיבות האלה זה תמיד מאוחר. עוד פעם, פעם שנייה שלי, מה קורה? איפה אשתי? אשתי! מה את מדברת איתם? אסור לך. לך מפה, אנחנו יריבים עד שיסתיים ה... אבל עם האימו, אתה כן מדברת, בוגדת. אתה לך מפה. לא יודע, הוא היה זורק ביצים רקובות, לא יודע מה. לא יודע מה אני אוהב. טוב, בוא נתחיל עם הדבר הזה ונסיים כבר. בוא נראה מה יש לו פה אבל. יש לו... סטרוברי סידס. פלאש בני? מה אני אעשה עם זה? סטרוברי סידס? מה אני אעשה עם סטרוברי? בוא נראה. לוויס... איפה? הנה לוויס. לוויס, יאללה, בוא נתחיל. אני מחליט פה.
אני אומר שנחליט, שנתחיל. יאללה. לאסוף ביצים כרגיל. הכל שחור. זה הגיע הזמן, מה שהוא אמר בפעם הקודמת, קיצר, לחפש ביצים. למה, זה לילדים בעיקרון, מה אני עושה פה, ולמה אביגיל גם פה? טוב, אם אביגיל תנצח זה יהיה טוב, לא? כי כבר הייתי. אז זה כאילו אני ניצחתי. יאללה נו. יאללה, הנה התחלנו. ביצים, הנה יש שם אחד, מצאתי אחד. אחד, הנה עוד אחד. יש כאלה שאי אפשר להגיע אליהם. אתה מפגר. יש לי שתיים. הנה עוד אחד. שלוש. הנה עוד אחד, אבל לא יכול להגיע אליו. הנה עוד אחד. זה הרביעי, הנה יש שם עוד אחד למעלה. ארבע. לא, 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 לא. חמש. הנה עוד אחד. בואנה, הם לא רואים אותם? שש. כמה צריך? כמה צריך כדי לנצח? לכו מפה. הם לא אוספים כלום, למה הם מנצחים אחר? הנה יש פה עוד אחד. הנה פה עוד אחד. כמה צריך בשביל לנצח? נראה לי איזה עשר? לא, נגמר לי הזמן. עוד אחד אני צריך. לא, קפאתי במקום. הוא מצמץ בזמן שהוא היה באוויר. טוב, נו, ניצחתי, זהו. לוויס, תגיד שניצחתי, המניאק. תראו את כל הביצים האלה. טוב ביצים, אה? לנקות, לא יודע מה. מי ניצח? המנצח הוא... וואה, סליחה. ארפדי, או יופי, ניצחתי. אני לא מאמין. מה פרס, מה? מה? לא, קיבלתי כובע. זה הכל לשנה הזאת, לאיג פסטיבל של השנה. תודה שכולם באתם. כן, כן, ניצחתי. כל השאר לא מעניין. מסכנים הילדים, אני בן אדם מבוגר. עם זקן הכל. מנהים לילדים את הפרס. איזה מניאק אני. אני אקח פה הכל. נמכור את זה. גם את זה. עכשיו נראה את ההשבעה הגדולה. הוויכוח של כל השנים האלה. מה כדאי יותר? למכור את המיונז או את הביצה? את הביצה הזאת, אני אהפוך אותה למיונז. יש לי כובע, מה אני אעשה עם כובע? מה הוא נותן לי? הוא לא נותן לי כלום. זה לא מתאים לי בכלל. אבל אני אשים את זה כי זה הפרס שלי. טוב, אני אקח את זה, שימשיכו להשתכפל. ונשים אותה פה. טוב, יש לי שש. אני חושב שאני אעשה עוד מכונות מחר, אם יש לי עץ. הנה אביגיל. אביגיל, ניצחתי אותך. יאללה, לסליפ. לישון לסליפ. אוקיי. בוא נראה. מיונז, 1026. זה 228. אבל כל אחד, 1026 לחלק ל-3, זה כל אחד 300 במשהו. נכון? 305 בערך? 307? נראה לי יותר שווה למכור לי את המיונז. כן, מיונז נראה לי יותר כדאי. הביצה רק 228. כן, עדיף לי מיונז. טעיתם, לא יודע מי אמר לי את זה. יש גם כאלה שאומרים לי שאני לא קורא תגובות, זה הכי מצחיק. כי אז אני קורא את התגובה שלהם שאומרים שאני לא קורא תגובות. טוב, אוקיי, יאללה, יש לי מלא כסף, אני תחון מהתחת. יורד גשם. או, הרבה זמן לא יורד גשם. אביגיל, יורד גשם, יכלת חיות במקרה? זה יום טוב לבקר את המנהרות. כבר ירדתי עד למטה, אני מחפש. איך הילדה שלי? זה ילדה, נכון? כן. ביצה. ביצה ישנה. אולי זה ישנה הזאת, היא לא עושה כלום. גם לא אוכלת, אנחנו לא כל כך מאכילים אותה. כי אין לנו כוח. או, הפרח גדל. יופי, עכשיו אני צריך להשאיר אותו שם בעיקרון. גדלו כל האלה? יואו, גדל כל הזה. אני אשאיר, אני מיליונר, זהו. זהו, אני מיליונר, חברים. אני מפסיק לשחק. אני לא צריך יוטיוב. זהו. יש לי מלא כסף. אני רוצה לאסוף את כולם בלי שתאכל אותם כל שנייה. אם זה אפשרי. אני אחזיק משהו אחר בים. אין פה איזה משהו אוטומטי שאוסיף לי אותם? איזה יופי. כמה כסף יש פה. אני קונה וילה, זהו. וואו, יש פה נראה לי איזה 50 אלף וקל. אולי יותר? לא, לא נראה לי יותר. רוצה לעוף על עצמי, כי אז אני מרוויח פחות ואני מתבאס.
יואו, כמה כסף! אין לי מקום באינבנטורי נראה לי פה. גם, בוא נראה רגע. 37 איכותיים, תראו. איזה יופי. איך אני אוהב את החווה שלי. איך העצים שם, גדלים עדיין? כן. הרגילים הגדלו, אלי מהפירות לא גדלים. אה, למה אלה? אלה שתלתי אותם יום אחרי? מה קרה? אה, כי לא שמתי להם את הספרינקלר. עד יום אחרי. אז מחר הם יהיו מוכנים בעיקר. וזה למה לא גדל? מה התירוץ שלו? ושכחתי לשתול, גם זה לא גדל, מה זה? למה יש כאלה שלוקח להם יותר? טוב, לא יודע. לא משנה, יש לי פה מלא כסף גם ככה. יאללה, כמה? אני לא צריך כזה עם כוכב, נכון? לא נראה לי. בוא נראה. בוא נעבור טיפה ככה לבנדלים לראות. פה, הנה, פה זה עלי עם כוכבים, אני לא צריך. בעיקרון, הנה, שמתי את זה כבר, אני לא צריך. בוא נשמור רק אחד, אם אין לי. אה, גם זה גדל. זה הייתי צריך גרין בין? הייתי צריך, נכון, לאיפה שוב. או ששמתי את זה כבר. אני... או, הנה, אני צריך לפה, גרין בין. אוקיי, סבבה, אז לגרין בין אני אשמור אצלי. אני צריך אותו לקומיוניטי. בוא נראה פה. אין לי... אה, יש לי אחד, אוקיי, סבבה. אז הכל למחירה. איזה יופי. אני עוד מעט אלך להכין את התרנגולות והכל. אני רוצה לישון רק כדי לראות כמה כסף עשיתי. יואו, כמה, תראו, 68, מכרתי איזה, יש פה כמה, 200, 100 ומשהו, לא יודע. אוקיי, אני אקח את הזה. אני רוצה רק לבדוק כמה כסף, לא כסף, כמה עץ יש לי. 204. אני יכול להכין עוד מכונות של ביצים. תכף אני אראה מה אני עושה. אוקיי, היום התרנגולות לא יוצאות, זה קצת יקל עליי בקטע של ליטופים. שלום. מה קורה? הכל בסדר? כיף לכם פה, אה? לא שמתי להם חימום, אני צריך לקנות להם חימום. בוא נראה אם אומרים, אומרות משהו על זה. לא, היא נראית שמחה. לא ליטחתי אותה? לא, כולם נראים בסדר, כאילו לא קר, פשוט יש גשם, אוקיי, גשם חם. כמו מקלחת. שלום. ליטופים, נוצה. נמכור אותה. נוצה אמורה להיות יקרה, הם זורקים אחד פעם בזה, למרות שלמה אני לא יכול לתלוש אותם באמת? יש להם אוכל, נכון? למה יש להם אוכל בעצם? נדיה אביגיל הכילה אותם. טוב, זה מקל עליי. אם היא הכילה אותם, אז כנראה זה לא לקח לי אוכל מהזה, שזה טוב. אני אומר כנראה כי לא היה לי מספיק אוכל לכולם. לפחות היום אני אוכל לחסוך, סבבה. מצוין. וואו וואו. אני מת על כמות הביצים שיש לי פה. ניקח פה הכל. אמרו לי שזה באיזה לול, רגע אני צריך לבדוק משהו, אמרו לי באיזה לול פספסתי פספסתי כמה ביצים, או ביצה. אני עכשיו אבדוק את זה. בוא נראה. אמרו לי פה בצד ימין, כאילו אחד הלולים, אני לא זוכר איזה. כי אמרו לי בתגובות. למרות שבדרך כלל עובדים עליי או סתם ממציאים. בוא נראה. לא. לא, אין לי כלום, אוקיי. יאללה, להכין מיונז, שיהיה לנו כי... שיהיה לנו מלא כסף, בנוסף לאלה. בנוסף לדברים האלה שמכרנו. אני הולך לקנות גרעינים, כי אני רוצה לשתול מחדש, יש לי עוד... אנחנו רק באמצע של הזה. באמצע של האביב, אז יש לי עוד זמן לשתול. אבל נראה לי... עוד מוקדם, נראה לי אני אכין עכשיו מכונות ביצים. נכון, אני די צריך אותם. תראו כמה, נשארו לי שתי ביצים. טוב, זה לא הרבה. אבל שיהיה לי עוד תרנגולות זה כן יהיה הרבה. בואי, יצא לי נוסעה ממש טובה. אני אמכור אותה. אוקיי, בוא נראה. יצא לי דבש. דבש עם כוכב משהו? לא. מוזר, יש להם פרח. אמור לצאת יותר טוב. טוב, בוא נמכור את זה. או שלא יוצא יותר מהר שיש להם פרחים. אני רוצה להכין שתי מכונות של ביצים. ניקח את העץ, ניקח שתי הרס קריסטל שזה פה ומה עוד אני צריך? אבנים, נכון? נראה לי סטון, הרס קריסטל, קופר בר יש לי קופר בר סבבה אחד, שתיים אני לא משתמש בשורה הזאת של האינבנטורי אני רגיל שאין לי את התיק הגדול יותר לא יודע למה טוב רגע, בוא נחזיר את הדברים לפה את זה לפה, את זה לפה זהו לא? כן. אני אלך עכשיו לפייר
ואני אשתול, ואחרי זה אני רוצה לראות אם אני מספיק ללכת לגילד שם, לראות אם אני יכול למכור את החרב הזאת, או... כי אמרו לי גם שיש לו חרבות יותר טובות, כי השגתי את החרב הזה. אני רוצה לבדוק את זה. אני צריך ללכת לקומיוניטי סנטר, וואי, יש לי מלא דברים לעשות. בוא נלך קודם לפייר. משם נלך לקומיוניטי, משם נלך למעלה לגילד, ואז נחזור לשתול. אוקיי, זה... היום אמור להספיק לי בעיקרון, אני חושב. אני אקנה מלא גרעינים עכשיו. רגע, יש לי, מה זה, סנדיי? סנדיי הוא פתוח, סבב. שלום, פייר, מה קורה? באתי לקנות ממך את כל החנות שלך עוד פעם. קוליפלאואר. תביא לי קוליפלאוארס. ניקח לו איזה 150 נראה לי. וואו, כמה כסף אני מוציא. אבל תראו, אחרי הלילה, תראו כמה יהיה לי. הנה, אין לי כסף. אני עובר מ-500 גולד להרבה מאוד אני אעבור. אני לא יודע כמה, אבל יהיה לי הרבה. טוב, בוא נראה, קומיוניטי פה. אני אשים, אני אשלים את הבנדל, נראה לי מה אני אקבל. אולי אני אקבל גרעינים של קוליפלאואר. על זה שאני משלים פה את הבנדל. בוא נראה, זה פה. נראה לי זה פה. פה יהיה לי משהו לשים, נראה לי. צריך לבדוק. הנה. יאללה, בנדל קומפליט. אני קרוב לסיים את זה. בוא נראה מה קיבלתי. ספיד גו, אוקיי, סתם, זה דשן כזה שגדלים יותר מהר. אני לא כזה צריך את זה, אבל אוקיי, תודה. עכשיו אנחנו נעבור לגיל, לבדוק משהו. ואחרי זה אני אלך לחווה, לשתול. כן, אני באמת מרגיש כאילו יש לי אלצהיימר, אני כל שנייה שוכח מה אני הולך לעשות. זה לא קל לעקוב על קרי כל המטלות האלה בלי לרשום אותם איפשהו. אה, שמעתי רעש. מה זה היה? שמעתי רעש, מה זה? שמעתי רעש של מישהו במכה. אתה לא משנה. הנה עוד פעם, מה זה הרעש הזה? כאילו מישהו מסתכל עליי. אה, הרעש היה שדרכתי על עצים. אוקיי, הנה הגילד, בוא נראה. שלום. זה ארפדי, הלוחם האיתני. הוא פותח מ-2 PM. מה, אני כוח חכות. עד 10 בלילה הוא פתוח. מה, אני אחזור לשעה ו... אבל לא יודע, אני לא אעשה מיינינג טיפה. בוא נעשה קצת מיינינג, נראה, אני צריך קופר, נראה לי. בוא נעשה קצת מיינינג פה בקומות האלה. מה זה? בוא נאסוף אבנים, יאללה. ירידה על ההתחלה. לא את האבנים האלה, הם לא היו ככה קודם, נכון? עכשיו שאני מדמיין. יכול להיות שהרבה זמן לא הייתי, אז שכחתי, ארס קריסטל, בדיוק מה שאני צריך. טוב, אבל קצת אבנים לא יזיק לי. יש פה גם קוורץ. זה הקומה חשוכה, מזל שיש לי את הטבעת. היי, מה קורה? מכה אחת. באמת עבד. איזה חרב אופית, אני לא מאמין. אני צריך ללכת למדבר מתישהו לעשות מיינינג שם. אני צריך להשיג ארמור אבל איכשהו. או ללכת עם חמישה... מלא קופר. בדיוק באתי לחפש. אוקיי, פתחו את הגיל, אני רק אאסוף פה. אני שובר מהר בגלל הפיקקס המשודרג. אוקיי, יש לי... יאללה, יש לי, אספתי מספיק קופר. בוא נלך לגילד, נראה את הקטע עם עם החרב וזה. ואחרי זה לשתול את הכל. אני מקווה שלא נרסה לי אדמה שם. בעיקרון הכל חרוש גם עם דשן והכל. אהלן. אמרו לי... הנה, גלקסי דאגר. רגע, כמה... זה גלקסי סוורד, זה מה שיש לי. 60 עד 80 דמג' פלוס 4 ספיד. 30 עד 40. אז מה הקטע? וואו. וואו. זה יותר מהיר. זה עושה יותר דמג'. וזה פחות מהיר, פחות דמג' ויותר כבד. מה זה ווייט? מה ווייט מוסיף? אבל זה חזק. וואי, אני חייב לקנות את זה מתישהו. זה טיפה יותר איטי, יותר משקל, אבל תראו כמה מוריד, 70 עד 90. זה לא כזה, זה הרבה יותר. עדיין זה יותר, אני חייב לנסות את זה מתישהו. כשיהיה לי כסף מיותר, כשאני אגיע לאיזה מיליון גולד. עוד שעכשיו יש לי את ה... רגע, לא בדקתי אם אני יכול למכור לו את החרב. תגיד, איפה אני מוכר לך פה? או, הנה. מה זה, כלום, לא הביא לי כלום על זה. טוב, יש לי עוד מלא חרבות בדברים למכור לו, אחרי זה אני אביא לו.
אבל נחמד לדעת שאני יכול למכור פה דברים. קצת כסף. כסף זה לא הבעיה שלי כרגע. יש לי מלא, הולך להיות לי מלא. בסוף אני מקבל כזה איזה 1,000 ואני כולי מבואס. מה? כל זה, קוליפלור שווה 1 גולד? טוב, בוא נשתול אותם עכשיו. אני מקווה שהדשן עדיין שם. הנפד אני לא צריך. אני אשים אותו בתיבה אחרי זה. בוא נראה. כן, הכל מדושן. הנקודות האלה השחורות זה אומר שיש פה דשן. טוב, בוא נשתול איפה שיש מקום. יכול להיות שישאר לי מקום פנוי שלא קניתי מספיק. אבל גם ככה לא היה לי כסף, אז אם כבר אני אקנה מחר. צריך אבל לחוש את האדמה קצת וזה. פעם הייתי שמח כשהיה גשם, כי זה אומר שאני לא צריך להשקות. עכשיו זה לא כזה אכפת לי. לי חבר ממש יעילה. כמה... אני מקווה שלא יישאר לי בסוף גרעינים או משהו. למרות שיש לי שטחים פה ללא חרושים שאני יכול. שאני יכול לשתול בהם. לא, אבל זה יספיק לי, זה יספיק לי. אפילו יישאר לי מקום נראה לי. יישארו לי 23. כן, בטח שיספיק לי. אפילו הייתי צריך לקנות עוד. אתם רואים? מחר אני אקנה עוד. אוי, לא בדקתי כמה זמן לוקח לזה לגדול, אתם יודעים? זה טעות שלי. אופה, כל המיונז. איזה יופי. אה, איך לא? שמתי את המכונות ושכחתי לשים את הביצים. זה טמבל אני. טוב. אני אקח פה הכל, כל המיונז, הכל. מלא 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 כסף. לא, פייר סגר, חשבתי אולי נקנה עכשיו אצלו זה. אבל המניאקים פה סוגרים מוקדם, אני רק אשים את הדברים בתיבות. מה שאספתי עכשיו, יש לי אחד קוורץ. יש לי ג'יאוד, צריך לפתוח את הג'יאוד. גם את הפרוזן, גם את האומני, יש לי הרבה. את זה אני אשים פה, בוא נראה, את זה לפה, את זה גם לפה, היה לי קופר, אז לא אמרתי שאני, יש לי פחות איירון מקופר. ויש לי את הזרעים האלה, אני אשים אותם פה, אם אני יוצא אחרי זה אני אשתול. ונראה לי זהו, אני אלך לישון, אין לי יותר מה לעשות, יש לי את הביצים האלה שלא מוכנים עדיין, אבל זה לא כזה משנה. יהיה לנו מחר, אני מת לראות כמה כסף עשיתי, בוא נראה. לישון ו... לבל 8 מיינינג. מגה בומב אני יכול לעשות, וואו. בלוליטי, וואו. 40 אלף. פחות מ-50 אלף. זה מלא כסף, מלא. כאילו, תחשבו שזה במכה אחת. אני קודם הייתי מגיע ל-40 אלף, אבל... אחרי כמה ימים שהייתי מוכר ביצים. עכשיו זה במכה אחת. תראו איך רואה את הכסף של הכסף, מלא כסף. מה אני עושה עם כל הכסף הזה? לשפר לולים וזה? אני יכול לבלוט גן ילדים פה בעיר, לכולם. אני יכול לשפר את תנאי המחייה. לא, לא, אני אשאיר את זה לעצמי. אני אקנה עוד לולים. טוב, בוא נראה, העצים האלה לא גדלים, מה זה? לוקח להם מלא זמן. טוב, אני אשים פה את הפרק. בוא נראה אם יש משהו מיוחד, יש לי מכתב שם ראיתי. משהו שאני רוצה לראות לפרק הבא גם זה את הבנדל הזה, מה נשאר לי? חסר לי פה אחד מהדברים האלה, תפוח יהיה לי כשהעץ יגדל מתישהו. קלוז, גו צ'יז, לא יודע, אחד מהדברים האלה אני חייב להשיג. בוא נראה אם יש לי במערה איזה פומיגרנט או פיץ', סתם לבדוק. כאילו זה לפרק הבא, אבל אני פשוט סקרן. בוא נעיף מבט. לא, אין כלום. מה עוד חסר לי? את אלה. יש לי את אלה, את הפרסניפ, אבל צריך לחכות כל עונה. זאת אומרת שיקח לי 3 עונות לסיים את זה. זה לא יהיה מהר. את הוול וזה אני אשיג עכשיו כשיהיה לי את החיות, שאני אעשה את זה. וזהו, זהו, אני אסיים את הפרק. אני מקווה שנהנתם. תנו לייק אם אהבתם את הפרק ואתם רוצים לתמוך בסדרה. תעקבו בטוויטר לעדכונים, בעוד דברים מעניינים. תירשמו אתם לא רשומים, תשאירו תגובה, ויאללה, נתראה בפרק הבא של בוף, להתראות.